ברוכים הבאים, אני מאוד שמחה להזמנה, מאוד שמחה לזה שאתם נכונים בכלל לבוא באמצע חנוכה. אני עוסקת בזיכרון קולקטיבי. אני מזכירה כמה מילים, מהו זיכרון קולקטיבי? זיכרון קולקטיבי איננו העבר בעצמו, אלא יחסנו לעבר מנקודת הראות של היום. הזיכרון הוא פריט מאוד חשוב בכתיבה היהודית, ויש מי שאומר שההיסטוריה חדרה לשיח היהודי רק במאה ה-19, כלומר רק בצמיחת הלאומים. המשפט שטבע או יחצן יגאל אלון, שהוא חלק מהזיכרון הקולקטיבי של הפלמ"ח, היה עם שאינו זוכר את עברו, ההווה שלו דל, ועתידו לוטה בערפל. אני חושבת האמירה הזאת היא יפה מאוד, אבל אפשר גם להגיד אותה אחרת. על פי צורכי ההווה ועל פי תפיסת העתיד, כך העם זוכר את עברו. כלומר, אפשר להפוך את השילוש הזה, הכל כך מקובל וכל כך מצוטט, גם לצורה אחרת. ואכן צורכי ההווה של הפלמ"ח גרמו לו לעצב את עצמו. הפלמ"ח, אנחנו לא מדברים עליו ככלל, אבל אני מדברת כרגע על כיצד הוא משקף וכיצד הוא משמש כזרוע לתנועה הקיבוצית, כשביחד הם מעצבים את הזיכרון. מאז 1943, כאשר הבריטים נסוגים ממימון הפלמ"ח בעקבות שינויים במרחב המלחמתי במזרח התיכון, התנועה הקיבוצית, בעיקר הקיבוץ המאוחד שכבר איננו, פעיל, מחלקל ומקדם את בניית הפלמ"ח. היישובים שלו הם אכסניה לאימונים ולהכשרות, וזה נובע ממספר גורמים שמזינים הדדי את שתי הקבוצות, גם את התנועה הקיבוצית וגם את הפלמ"ח. מבחינה פוליטית, מפא"י פעילה יותר בקרב מתגייסי הצבא הבריטי. מוסדות היישוב קצת חשדניים כלפי הארגון של הפלמ"ח, שהוא חצי צבאי, חצי וולונטרי, חצי מחתרתי. והקיבוץ רואה את עצמו מגן לגוף הזה. מבחינה כלכלית, הכשרות הפלמ"ח הם מקור לידיים עובדות, כאשר השואה קילתה את ההכשרות ומנעה גידול של הצמיחה הדמוגרפית, לכן הכשרות הפלמ"ח והישראלים הם המקור לקיבוצים נוספים ולידיים עובדות. מבחינה דמוגרפית ורעיונית, כמו שאמרתי, הם יגדילו את המאגר של נושאי דגל הקיבוץ, והם גם משלבים את השילוב האידיאלי של שיבולים וחרב. אם יש שתי שיבולים וחרב אחת, או שתי חרבות ושיבולת אחת, אז זה כבר יש כל מיני מחלוקות, אבל זה השילוב האידיאלי של התנועה הקיבוצית. ומבחינה ביטחונית ופוליטית, אין שום ספק, הציר הפיקודי של הפלמ"ח הוא כולו אנשי קיבוצים. החל ביצחק שדה שמזוהה עם הקיבוצים, עבור ליגאל אלון, איש גינוסר, דרך כל מפקדי החטיבות, נחום שריג, משה קרמל ורבים אחרים, זרובבל ארבל ורבים אחרים, כולם חברי קיבוץ, נשאי קיבוץ ומשלבי פלמ"ח וקיבוץ. למעשה בחברה היישובית הפלמ"ח מזוהה מטונימית עם קיבוצים, פלמ"ח זה קיבוץ. הנה יש לכם כאן בתמונה גם אפילו שמות, תמיד יש המון תמונות על זה, זה הקטנים, האחרונים שבאחרונים, התינוקים, הכשרת גב, הכשרת גניגב, והכדוריסטים האליטים, ויש כל מיני הגדרות מעניינות, והם בחרו לספר שלהם את הציור המפורסם של סוליק, של הישראלי, אתם יודעים, התינוק, הצבר היורה. אלה ילדי הזקונים של הפלמ"ח, וזו חטיבת יפתח, אתם גם יודעים שחלק גדול שלא מעט קיבוצים נקראים פלמ"ח צובה, יפתח פלמ"ח וכן הלאה. הם מעצבים את הזיכרון שלהם מהתחלה. הזיכרון מחפה על כישלונות, ממקם אותם במרכז השיח, הופך אותם למאוד עממיים. לצורך העניין הם משתמשים בקיבוץ המאוחד ובצדרי הפועלים, יש להם ממסדים מייחצנים ומשגררים. יש להם הוצאת ספרים, יש להם משוררים, יש להם מלחינים, דוד זהבי וחיים חפר וכן הלאה. ובאמת, הם מוציאים כל הזמן, אפשר להגיד, זוכרים את עצמם.
ולכן אני קוראת לנושא, בעצמם הם כותבים להם שיר. אני נותנת כמה דוגמאות. ספר הפלמ"ח הוא 2,000 עמודים, שני כרכים. האח שלו, באותו צבע ובאותו פורמט, ספר מלחמת הגטאות. זוכרים את הספר הזה שהוציאו על, בעיקר על גטו ורשה ועל מרד גטו ורשה. ובזה הם לוקחים בעלות על עוד פריט של הזיכרון שמתאפשר להם. ספר נוסף, למשל, זה חברים מספרים על ג'ימי. ג'ימי, כולכם יודעים, איש הפלמ"ח, שההורים משתתפים בהוצאת הספר. גם חנה סנש מנוחסת לתוך זיכרון הפלמ"ח ולתוך זיכרון... חנה סנש יש לה כישרון, היא מדלגת בין השואה לבין ארץ ישראל. פעם היא נזכרת בימי השואה, כולם בערי שרים את השיר המפורסם, אבל היא קבורה למשל בהר הזיכרון ולא בחלקת נספי השואה. כלומר, וגם פה חנה סנש היא של הוצאת הקיבוץ המאוחד, והפלמ"ח לוקח עליה בעלות. ספר הפלמ"ח הוא ספר ענק, מחולק במתכונת צבאית, חטיבות, גדודים ופלוגות. הכותבים הם כולם מפקדי הפלמ"ח ואנשי הקיבוץ, כלומר הם כותבים את עצמם, ומה נשיר עליהם, מה נשיר. הם עושים זאת יפה מאיתנו, אמר אלתרמן, ויש לו חשבון לא קטן, בעצמם הם כותבים להם שיר, ואפילו ספרים כבר נתנו, והנה ניבה וכך קרה. מפתחות הזיכרון המרכזיים של זיכרון הפלמ"ח, אני לא אעמוד עליהם לגמרי לחלוטין, אבל בכל זאת. מפתח הזיכרון המרכזי הוא מעטים מול רבים. מפתח זיכרון, זאת אומרת, הפריטים שמעמדים, כמו מפתח, שבו על מפתח סול בתווים, הפריטים שמעמדים את הזיכרון, מייצרים את הניגון שלו, ואת התפוצה של הרכיבים בתוכו. מעטים מול רבים, שהוא גם מתחתן עם ציר המצור. הפלמ"ח הוא מיעוט, ככה הוא מוצג בזיכרון הקולקטיבי. הוא מיעוט שמחויב להגנה על עקרונותיו, כי הוא מותקף תמיד. כל הפלמ"ח היה קצת מעורר תמיהות, עם הרבה בדיחות וכן הלאה, אבל הוא אוונגרד של מיעוט שנאבק על נפשו ועל צדקת דרכו מול כוחות רבים, מחתרות אחרות, גופים שממומנים על ידי הבריטים, צה"ל שבדרך, הבריטים בעצמם, וההרצאה שאחריי מדברת על היחס של בן גוריון, ובן גוריון בראש ובראשונה. והנה תראו מה כותב יגאל אלון, שהוא המדרג של ערכי הפלמ"ח. מה היה הפלמ"ח? תנועת נוער התיישבותית או ארגון צבאי? והוא משוחח עם בן גוריון. מסגרת לשירות חובה לאומי ביוזמת המוסדות, או תנועת שחרור מחתרתית, מתנדבת, עצמאית, אני בכוונה קטעתי את זה באדום, כי הרי חלק מהעניין הוא האשמה של הפלמ"ח שהוא אדום, אדום וכמעט עם ריח קומוניסטי. ובמקום אחר אומר אלון, היה זה צבא העובד ומתאמן, היוצר ולוחם, אשר קלקל קיומו בעבודה, שימו לב, כעם אני החותר אל ריבונותו הלאומית, תוך בניין ארץ וחברה. עכשיו הוא מתחשבן. שוחרי חירות עמם, כלומר אנחנו, והזיכרון של הפלמ"ח הוא תמיד אנחנו, גוף ראשון רבים. שוחרי חירות עמם אנחנו, הקדימו את המדינאים על היסוסיהם בצווי גיוס שבוששו לבוא. רעיון כינון כוח צבאי עברי למאבק נגד השליט המשעבד, הברית, ללחימה הפעילה בפולשי ערב, למען שחרור הארץ השלמה, שימו לב איך מה שהיום מכונה שמאל, היה כמובן נחלתו של הפלמ"ח ושל הקיבוץ המאוחד, ארץ רחבה, אנחנו הקדמנו את כולם. ולכן זה מפתח מאוד חשוב, מה שנקרא מעטים מול רבים, ציר המצור. המפתח זיכרון השני הוא, אנחנו נבוא עוד תראו מקרבים, הוא לקוח משיר של חיים גורי, שבעצמו שותף לעיצוב זיכרון הפלמ"ח, בצורה מאוד מאוד מעניינת. מ-1947, יש משברי ביטחון, כולכם יודעים, בן גוריון עושה את הסמינר הביטחוני שלו, ומתחילים לערער על בלעדיות הפלמ"ח בתחום הצבאי. וזה בלי ש... אני חוששת שהפלמ"ח לא כל כך הרגיש את מה שקורה, אבל בסיכומו של דבר, בנובמבר 1948, פורק הפלמ"ח. הפירוק הזה הוא ציר מרכזי בזיכרון המתגבש, ונשק קבוע כנגד בן גוריון, יש שיר שלא יפה שאני אצטט אותו, אבל בכל זאת אני אגיד אותו,
לא, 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 לא נשכח איך פרקו את הפלמ"ח, נראה בזה בוקר, נתפוס את ה... תחרזו לבד. נגמור את החשבון עם שר הביטחון. המפתח הזה שימר את המחשבה, כי פירוק הפלמ"ח הוא שגוי, ויש לבטלו. המשפט הקושי עשה את שלו, הזין ציר מאוד מאוד חשוב ונושא פרי, של דחייה ונטישה ושכחו אותי בבית, גם כאשר ברור כי אין שיבה מאוחרת, אבל מח לא ישיר, עדיין הציר הזה של הכיפוח, של, תסלחו לי על הביטוי, של אסולי, מככב חזק מאוד בזיכרון הפלמ"ח. והציר, יש עוד, אבל אני מקצרת, הציר הנוסף הוא, באחת ידו עושה במלאכה, ואחת מחזקת השלח, אתם מכירים את זה, ועניינו שתי שיבולים בחרב. הרעיון המרכזי הוא, הפלמ"ח משלב את הדרך הנכונה, את ההתיישבות על האדמה ואת עבודת האדמה, את רכישת האדמה ואת עיבודה, את הביטחון ואת עבודת האדמה. אין שילוב יותר מקסים לציונות מזה. והנה, אני לא יודעת אם אתם צריכים לראות טוב, צריכים לראות טוב, אם אתם רואים טוב אז תעשו לי עם הראש. יש שם כותרת איומה, עצובה, הכושי עשה את שלו. הם שמחים, התמונה הזאת היא קצת מזויפת. א', הם מאוד שמחים, התכנסו. ב', יש שם המון נשים, והאילו הפלמ"ח היה יצור גברי, עם זיכרון גברי, גוף גברי. במקרה הטוב הנשים, אוי חבל, חבל שגם אני אינן קד, הזאת ששוטה עם הקד, יש לי שם איזה תמונה אני אראה. הוא היה גוף עממי ללא היררכיה, וזה דווקא בולט בתמונה. כלומר, אנחנו לא יודעים כאן מי המפקד, מי היה מחט, מי היה מגד. ובמסגרת הפירוק, הנה כאן הודעה, שם בעל המשמר שהיה אז העיתון האדום, העיתון של הקיבוץ המאוחד במרחב לא היה, על המשמר ייצג את עקרונות הפלמ"ח, הוא גם היה, אפשר לקחת ממנו תחיר בפריטים, תל אביב יום ב', זה מ-14-12-1948, חודש אחרי ההכרזה על פירוק הפלמ"ח, על הפירוק הרשמי, שהפירוק כבר התחיל קצת קודם. כתובת הפלמ"ח הוסרה מעטה מהסמל שיבולים וחרב של החטיבה. כן נאסר על החיילים שהתגייסו לפלמ"ח בשנה האחרונה, מאז נובמבר 47, על התאריכים האלה יש בכלל מאבק גדול עם בן גוריון, גם מצד אצל ולחי, נאסר עליהם לענוד אף את הסמל הפגום, כך, בעוד ששר הביטחון, שוב אנחנו מתנגחים עם בן גוריון, מצהיר כי הפירוק אינו אלא עלילה, ואנשי מפאים אחרים מחזיקים אחריו, ומבטיחים את המשך קיומה של החטיבה, באה פקודת ראש המטה הכללי, ומוחקת, שימו לב לביטוי, את השם המפורש של הפלמ"ח. הנושא הזה יהיה ציר חשוב בעבודה של הפלמ"ח. היחס של המדינה לפלמ"ח גם הוא... שנייה אחת, אני עוצר אותך. יש בקשה אם את יכולה להגדיל את המצגת למצב תצוגה בלי השקפים בצד. שנייה אחת. עכשיו רואים יותר טוב? אוי, אל תגידו שזה יצא. אותו דבר. עכשיו, עכשיו מה? עכשיו אני לא רואה כלום. עכשיו בסדר. עכשיו זה גדול? האם זה גדול עכשיו? לא, תחזרי בבקשה על מה שראית קודם. איך שראית קודם, תחזרי בבקשה. למה לחזור? כי לא רואים טוב עכשיו. כן, כן, לא רואים טוב. איך שהיית בהתחלה, זה בסדר. טוב, אני לא יודעת איך לחזור לזה עכשיו. נראה עכשיו. עכשיו? לא, תלחצי סיום הצגת שקופיות, תפעילי את הכל עוד פעם. בסדר, פשוט תפעילי, תעשי שיתוף מסך חדש. טוב, סיבכתם אותי. תסגרי ב-X את החלון. סגרתי עכשיו, בוא נראה עכשיו. האם עכשיו אתם רואים? עכשיו רואים?
כן, תשארי ככה. אני מזיזה את זה, אולי עכשיו רואים יותר טוב? כן, מעולה, תודה. יופי. תראו, אפשר לקרוא את מגש הכסף בצורה אחת, אפשר לקרוא אותו בצורה אחרת. ללא ספק, השיר הזה, הוא מתכתב אחר כך עם השיר של בעצמם הם כותבים להם שיר. אני רק אגיד את זה. לובשי חול וחגור וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם הלוך ואחריש. לא החליפו בגדם, לא מכרו עוד במים, את עקבות יום הפרח וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, פלמח. נזירים עם הרגוע, פלמח. ונוטפים תללי נאורים עבריים, הפלמח הוא תמיד צעיר. דום השניים, אותם נערה ונער, יגשו ועמדו עד בלי נוע, ואין אות עם חיים הם או עם ירועים. אוי, ועכשיו בא. אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם ואמרה, מי אתם? אפשר הרי לקרוא את זה, מי אתם? אפשר לקרוא את זה, מי אתם? אפשר לקרוא את זה, מי אתם? הם צריכים לספר לה שהם מגש הכסף? למה הם צריכים לספר לה את זה? כלומר, לפי דעתי, בשיר של אלתרמן כבר יש מה שיבוא בהמשך, והוא ניסיון לדחוק את הפלמח ממרכז העשייה, וזה בולט גם בשיר האחר שתכף אני אגיע אליו. מול זה אני שמתי את השיר של משה טבנטין. אני מבקשת פעם אחת לקרוא את השיר הזה, כי הוא ממש מייצג את הפלמח. השכול מתהפך בגננו כחרב. עם שחר יצא נערנו, עם ערב הוא לא שם. שימו לב כמה פעמים נערנו. היה נערנו את זית מחסיק. היה נערנו אלון מענית. נולד נערנו בצל הגלבוע, רוחץ נערנו בנחל חרוד. נערנו שלנו, הטוב הגבוה, אהבנוך עד צחוק ודברות. איך קוראים לו בסוף? לנערנו הזה. מי הוא בסוף? הוא אנחנו. ואין חשיבות לשמוע פרטי. גם זה זיכרון של הפלמח, ולכן אנחנו נמצא אותם הרבה פעמים. או בכינוי פוצ'ו, או בשם פרטי בלבד, או בראשי תיבות. לא נמצא אותם בשמות אמיתיים. אני חושבת שזה אפיין גם מחתרות, אבל גם איזה מין התעלמות קצת מהשם הפרטי, זה הזיכרון הקולקטיבי של הפלמח. והנה פירוק הפלמח, פירוק חטיבת הנגב, שוב, אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם, מי אתם, ולכן גם אפשר לפרק אתכם. עם הגב, לפי דעתי, עומד יוסף טבנקי, ואין חרוב. כאן זה יגאל אלון, מגינוסטר. פה הפרופיל, אני מקווה שאתם רואים, פה הפרופיל של יצחק שדה, שכולכם מכירים. זה נחום שריג, לפי דעתי. וכל העניין נראה כמו לוויה, כמו נשיאת ארון, תכף אני אראה את זה יותר חרוב. לפי דעתי, כאן למטה, זה יצחק רבין, אבל בהחלט יכול להיות שאני לא, שאני טועה. יש לי רושם שזה יצחק רבין, כאן למטה, אם אתם רואים לכם. אני עוברת עוד שקופת, והנה, זה בסך הכל מצעד. מצעד שנתי שעורכים אנשי הפלמח. אני מזהה את זה כלוויה. הפלמח מעצב את עצמו, מחצין את עצמו, וכאן גם נושא את עצמו וקובר את עצמו. שוב אנחנו רואים כאן הפעם רק את יצחק שדה, הסמל מאוד יפה, אבל אני חושבת שאני לא היחידה שזה נראה כמו לוויה. והנה השיר, אני לא אשמיע אותו כי אני אין לנו כל כך זמן, ומה נשיר עליהם, מה נשיר, הם עושים זאת יפה מאיתנו, בעצמם הם כותבים להם שיר, ואפילו ספרים כבר נתנו. זהו טיב הפלמח, הוא איננו משאיר, כל מלאכה לשלו משלנו. הם לא סומכים על אף אחד. בין חגיו הגדולים של הדור, אין יפה מחגכם הצנוע. משורר כאן פעם מתכתב איתם, ואתם פעם מדבר עליהם. ועכשיו שוב מתכתב עם השיר הקודם. למולכם האומה, על סיפו של הדרור, משתחווה ובוכה. הבינוה. על מה היא משתחווה ובוכה, אפשר לפרש את זה בכמה צורות, אבל המשורר מפזר כאן את פירורי הלחם של הפירוק העתידי. הנה, זה בעיניי זיכרון גבוה. עכשיו אני רוצה רגע להגיד
שהזיכרון לא הסתיים בכתיבת הספרים ובעצרות שנערכו. הוא נמצא גם במצבות. אני מזמינה אתכם להכניס לפלאפונים שלכם תוכנה או אפליקציה פשוטה מאוד שנקראת סמו ממו, והיא מאפשרת לתעד בתי עלמין ובעיקר בתי עלמין קטנים. המצבות מספרות סיפור מאוד מעניין, אני אעשה עכשיו כמה מצבות. לפניכם המצבה של נחום שריג ואשתו תקווה שריג, משפחה עם הרבה מאוד טרגדיות, אני לא אמנה אותם. אין כאן את סמל הפלמח. לעומת זה כתוב, יליד ירושלים, הוא ממשפחה מאוד מפורסמת, וייספיש, זה משפחה מרתקת, ממקימי הפלמח, מפקד המלחמה על הנגב, לא המערכה, שימו לב, מפקד המלחמה על הנגב במלחמת העצמאות וכיבוש אילת. לא, וכובש אילת. ולמטה כתוב, הוא יושב בגבו לגלבוע, גב הר מול גב הר. וזה שיר מאוד יפה של יהודה עמיחי, שמבכה את סגירת זיכרון הפלמח ואת מותו של נחום שריג. המעצבת של המצבה, לפי דעתי, זאת זוגתו תקווה שריג. יש לה חלק חשוב ביחצון של בן זוגה. הנה המצבה של יצחק שדה. הסמל של הפלמח מאוד נדיר במצבות. איש הפלמח מופיע, אבל הסמל מעט מאוד. מצאתי בקיבוץ מעוז חיים את של זרובבל ארבל, שהיה אחד מהמארגנים של הפלמח, מהמפקדים של הפלמח. הנה, שמו לו פה את הסמל. אדם, איש אדמה, לוחם וחולם. אבל המצבה הזאת היא מ-2001 או מ-2002, אני מניחה. ולפני כן אני לא מצאתי הרבה מצבות כאלה. אני רק משווה. הזיכרון של הפלמח מצוי פחות במצבות, אבל הוא מצוי כמובן מאוד במרחב. יש הרבה מאוד רחובות הפלמח, הרבה מאוד רחובות על שם יצחק שדה, הרבה מאוד רחובות של חטיבות הפלמח, זה יש הרבה מאוד. שבדרך כלל זה מתחתן, או עם הגדודים העבריים, או עם חטיבות של הלחי, או עם מבצעים של צהל. זה מה שנקרא חלקת הגבורה בכל מדינה. והנה, חלקת המחתרות בירושלים. לחי ואצל, שהיו בהתחלה זיכרון מאוד דחוי, מצאו להם דרכים אחרות איך ליחצן את עצמם. אני אוהבת מאוד את המצבה הזאת, מאוד יפה, ובחלקת המחתרות ביער המנוחות. שימו לב, מה שמפתיע אותי פה, זה כתוב ככה, מרות לבית רייזל, מגינת ירושלים ולוחמת לחירות ישראל. תראו, היא נולדה ב-29. כמה זמן היא הספיקה להיות לוחמת לחירות ישראל, ובכל זאת זה מה שכתוב לה על המצבה, וזה בן זוגה, זה מצבה מאוד יפה, שמשלבת עדות ועמים וקבוצות, קודם היא הייתה דרך אגב בהגנה, אבל הנה המצבה, אצל ולחי הרבה יותר עיצבו את זכרו, את עצמם בתוך המצבות, הנה, וזה אתם יודעים בבית הקברות של קריית ענבים, חיים פוזננסקי, איש פלמח בבירור, מקבל את הסמל של צהל. כאן זה ברור, זה כבר אחרי הרבה שנים. אבל גם כאן הסמל הוא של צהל ולא של הפלמח. כלומר, גם בזה הפלמח לא כל כך הצליח ליחצן את עצמו. אני מסכמת פחות או יותר בעניין של כלכלת זיכרון. משאב הזיכרון, אני רואה אותו כמשאב. מקנה לבעליו יתרונות במסע ומתן, בתחרות וברכישת בעלות. יצרני הזיכרון חייבים להגן על התוצר שלהם, אחרת הם יורידו אותם למרתף המציאות או לשניים במחיר של אחד. אני כבר אומרת, לימים הפלמח לא הצליח, הוא לא הצליח להגן על מרכולתו, הוא נדחק, ובמקומו יש לנו את אצל ולחי ואת אלטלנה הרבה יותר במרכז השיח. השאלה הבאה היא, האם קבוצות יוותרו על משאבים תמורת משאב הזיכרון? האם הם יסחרו בנכסים שלהם תמורת מונופול על תחומי עבר ייחודיים? אני חושבת שכן. הקיבוצים והפלמח קיבלו מדף אדיר, זכו לישיבה בטוחה במדף העבר, והם בזה שינו לפחות ל-20 שנה הסדרי זהות מתקבעים של החלשות התנועה הקיבוצית והחלשות הפלמח. הם נדחקו בכל תחום, פרק לעיצוב הזיכרון.
בתמורה, הפלמח שב הביתה בשלום, ללא מרד, והוא ויתר על קיומו הפיזי תמורת להיות על המדף. שוב, מחוז הזיכרון הוא אתר מקח ובמקר, המחיר ששלם הפלמח הוא פירוק, אבל הוא קיבל שיבוץ גבוה מאוד בסולם הגבורה בחברה הישראלית. והוא זיקה את המדינה בחוליית זיכרון נקייה. פירוק הפלמח עבר סובלימציה וטושטש. והשאלה האחרונה, האם הבעלות על העבר הביאה תפוקות מקוות? תחשבו אתם. ועכשיו עוד דבר אחד אחרון. האם אנחנו, מורי ההיסטוריה, זוכרים את הפלמח? בבחינות הבגרות בקושי מצאתי, בתשע"ח, אם אני אינני טועה, יש את השאלה הבאה, מאבק ישיר בצלדון הבריטי, מה הסיבות שבגללן החליטו מנהיגי המחתרות, ובסוגריים יש ההגנה, האצל והלכי, והעובדה, ברור שאין צורך להזכיר את הפלמח, אבל העובדה שלא מזכירים אותו, היא עלולה קצת, איך אני אגיד, לאכול את הזיכרון שלו. יש לי פה שיר למורים להיסטוריה, אם הוא לא מצא חן בעיניכם אני מתנצלת, אני בכל זאת מקריאה אותו. כתב אותו שיקו שוורץ שנספה בגטו לבון. להמשיך להאמין שנחוץ ללמד תרבות עברית ואהבת האדם, למרות כל המתחולל בחוץ. לחנך כך בלי שהכל ירעד, בלי שיבוזו למורה ההוזה, השקוע בהיסטוריה ולא בהווה. המורה, הכל קשורה. איפה היינו מלבן? איפה נהיה? מה אמרת המורה? אני מודה לכם. אם מישהו רוצה לשאול שאלות, אני לא יודעת בדיוק איך זה מתנהל, אני אשמח. תודה לאפרת. אין לנו כרגע זמן לשאלות, אבל באמת תודה על הרצאה לא רק מרתקת ומלמדת, אלא גם מרגשת. היו תגובות בצ'אט לאורך הדברים שלך, שאנשים כתבו שזה מאוד מרגש. מאוד שמחה. ואני חושב שגם נתת לנו מושג שאנחנו ניקח אותו וילווה אותנו לאורך היום, וזה העניין של מפתחות זיכרון. נשמחה. ואולי באמת נבחן האם מפתחות הזיכרון שאפיינו את הבניית הזיכרון של הפלמח בראשית הדרך, משמשים גם בהמשך ועד ימינו, ומה קרה למפתחות שאת הזכרת. אז תודה רבה לאפרת. תודה לכם. להישאר איתנו. ואנחנו אפרת כבר הזכירה בדברים שלה כמובן את בן גוריון, ואת השיר או את הקריאה לא נשכח איך פרקו את הפלמח, אז זה בדיוק הנושא הבא שלנו, ואת המרצה הבאה שלנו אני אציג אותה, למרות שרבים מאוד מהמורים מכירים אותה, לאור שיתוף הפעולה מאוד הדוק שיש לנו עם הגוף שהיא מייצגת, דוקטור גילי גופר מהמכון למורשת בן גוריון, ומרכז ישראלי ללימודי ישראל באוניברסיטת בן גוריון. אני צריך לומר שבאמת המכון למורשת בן גוריון הוא אחד הגופים שאנחנו עובדים איתו כבר הרבה שנים, מאוד מאוד תורם לנו בכל העשייה, בתהליך הפיתוח המקצועי של המורים. גילי עצמה העבירה לא מעט השתלמויות למורים בפסגות לאורך השנים, ושיתופי פעולה אחרים שעשינו איתם בעבר, גם יום עיון מרתק בדרום ודברים נוספים. אז באמת אני חושב שאין מתאים מגילי ומהמכון למורשת בן גוריון לדבר על בן גוריון וזיכרון הפלמח, הפלמח ובן גוריון, תחת הכותרת לא נשכח איך פרקו את הפלמח. בבקשה גילי. אז שלום לכולם, אני חייבת להגיד שזה ממש לא מובן מאליו שמזמינים את המכון למורשת בן גוריון לדבר ביום עיון על הפלמח, כמו שהוזכר קודם, זה בהחלט יריבות ארוכת שנים שלא הסתיימה עם מותו של בן גוריון, ובכל זאת, אני צריך לומר, אני משערת שכולכם אומרים לעצמכם בלב,
שמבחינת התלמידים שלכם, בעצם הם לא רואים את ההבדל בין בן גוריון לפלמח, זה הכל אותו דבר, זה מאותה תקופה, זה מאותו כיוון פוליטי, כל פעם שאני מלמדת אז אומרים לי, איך זה יכול להיות? זה שניהם שמאל. ולמרות זאת, למרות שלגבי הרבה מהתלמידים שלכם, זה אותו דבר, אני חושבת שאפשר ללמוד הרבה מהמאבק בין בן גוריון לבין הפלמח, על זיכרון מלחמת העצמאות בכלל, על היסטוריה, על איך עושים היסטוריה, על איך מייצרים זיכרון, ובאמת, אפרת התחילה את זה קודם, וצריך לזכור, מה שאני ארצה לדבר עליו עכשיו, הוא לא רק על ההשפעה של בן גוריון על זיכרון הפלמ"ח, לא פחות מזה על ההשפעה של הפלמ"ח על זיכרון בן גוריון, או בעיקר על זיכרון בן גוריון כמי שהיה שר ביטחון במלחמת העצמאות. אז עכשיו, בניגוד לקודמתי, אני אביא את השיר במלואו, היא אכן ציטטה את הדקלום הידוע הזה, לא, לא, לא נשכח איך פרקו את הפלמ"ח, נלך לשדה בוקר, נתפוס את הממזר, נגמור את החשבון עם שר הביטחון. אני רואה שאורנה צוחקת, אבל צריך לומר שאני לא סתם מביאה את הדקלום הזה, שזה היה דקלום די ידוע בקרב תנועות הנוער בשנות ה-50 וגם בשנות ה-60. לי דקלם את זה חבר שהיה בתנועת נוער בשנות ה-60, כך למדתי בכלל קיומו של הדקלום הזה, והוא היה, הוא באמת הגיע מתנועות נוער שהיו יותר קרובות למפם, לאו דווקא השומר הצעיר, אלא יותר המחנות העולים והנוער העובד, אבל הוא הפך להיות מין דקלום של תנועות הנוער. זאת אומרת, בן גוריון נזכר כמי שעשה את העוול הגדול של פירוק הפלמ"ח, ובעוד, ואני חושבת שזה, גם אפרת הזכיר את זה, המאבק על זיכרון הפלמ"ח מתחיל עוד טרם המלחמה, אבל בוודאי שהוא בא, המשמעות הגדולה שלו היא אחרי המלחמה בשאלה בעצם, מי הקים את המדינה? זאת השאלה, מי הקים את המדינה? בן גוריון או הפלמ"ח? עכשיו, אבל לפני שאני ממש נוגעת בזיכרון, אז אני אגיד איפה זה מתחיל. זה מתחיל כמובן הרבה קודם, זה מתחיל באופיו של הפלמ"ח כמי שקשור, תופס את עצמו קשור לקיבוץ המאוחד, הוזכר קודם, ובקיבוץ המאוחד כמי שתופסים את עצמם כאחראים לפלמ"ח. אבל נקודת האפס היא הנקודה באמת של פירוק הפלמ"ח. אני אחזור, אני אדבר על זה מאוד, מאוד באופן כללי, מפני שזה נמצא בחומר הלימודים, לבגרות, נכון? אני צודקת גלעד, זה נמצא בחומר, אני זוכרת נכון? אז רובכם, אם לא כולכם, מכירים את זה היטב, אני רק אתייחס לזה מאוד מאוד בקצרה, ובאמת מה שקורה בסתיו 1948, לאחר שמטה הפלמ"ח מוציא הוראה שכל כל הפקודות ליחידות הפלמ"ח חייבות לעבור דרך מטה הפלמ"ח, ואי אפשר לקבל פקודות ישירות מהמטות האזוריים. יש מחליט בן גוריון, שר הביטחון, על פירוק מטה הפלמ"ח, מתוך האמירה, ופה אני אצטט, מתוך האיגרת לחבר שבן גוריון כתב, איגרת לחבר הפלמ"ח, אני לא אקרא את הכל, רק את הדברים העיקריים. אולי רגע אני אגיד משהו בסוגריים שהייתי צריכה להגיד בהתחלה, יש פה, אני אשתמש בהרבה מאוד מקורות ממש כמו שהם מתוך הארכיון, אני יודעת שאתם עובדים עם מקורות, אני חושבת שזה מוסיף מאוד. אין ענייני לחקור היום אם לפני הקמת הצבא היה צורך במטה מיוחד של הפלמ"ח, מחוץ למטה הכללי של ההגנה. בנסיגות של מחתרת היה בו אולי צורך, בתוך צבא אחיד לא תיתכן כל סמכות נפרדת, כל חייל כפוף למדינה ורק למדינה. אני עוברת לציטוט הבא, בתוך הצבא התפצלות כזו היא הרת אסון. כמה חברים בתוך פלמ"ח ומחוצה לו חיים עדיין במושגים שלפני המדינה והצבא, ואינם מבינים שמה שהיה אולי מוצדק וגם מועיל לפני 7 שנים ולפני 2 שנים, אינו מוצדק ואינו מועיל עכשיו. זאת אומרת, בן גוריון אומר, חייבים לפרק את מטה הפלמ"ח, כי החייל, כל חייל אמור להיות אחראי מול צהל באופן כללי ומול המדינה, ולא יכול להיות גוף שמפריד באמצע. ודבר נוסף שהוא מאוד חשוב, גם כשאשר מדברים על אלטלנה, אנחנו לא יכולים להמשיך לחיות במושגים שלפני הקמת המדינה, זה
מהצד השני, אל מול ההחלטה הזאת של בן גוריון, פיקוד הפלמ"ח, חברי הפלמ"ח, יוצאים למאבק די רחב, אתם יכולים לראות פה איזה קרוז להגנת הפלמ"ח, אני לא, ככה לא אקרא את הזה, אבל בתוך סכנה מתגברת, בשעה שהאויב מפר יום יום את ההפוגה, מי שלא זוכר, מדובר בסיומה של ההפוגה השנייה, לקראת הקרבות הגדולים בגליל ובנגב, אבל כאן תראו איך ההתייחסות, אמרתי, השאלה הייתה מי הקים את המדינה, אז ההתייחסות היא, מי ביישוב בעם אינו יודע עלילות פלמ"ח? יודעים המעפילים אשר על שכם חיילי פלמ"ח הועלו לחופי המולדת. יודעים הכפרים, יישובי הספר, כי פלמ"ח גונן עליהם מפני מרצחים הערבים. יודעים יהודי צפת, מתיישבי הגליל העליון, כי פלמ"ח הציל אותם מציפורני האויב, וכי פלמ"ח שחרר בדמי לוחמה ואת הגליל העליון המזרחי. זאת אומרת, איך מעיזים לפרק אותנו אנחנו אלה שבעצם ניצחנו במלחמה? אני, לפני שאני אגיד משהו על צפת, אני לא יכולה לראות כרגע את הצ'אט, אז אני אשמח אם יש שאלות שהן רלוונטיות ממש תוך כתי הרצאה שלי, שמישהו שהוא על הצ'אט, אם זה עמוס ואם זה גלעד, אז פשוט יקראו לי את השאלה הרלוונטית בכל רם ואני אתייחס אליה. אז זה רק טכני, אבל מי שמכיר את הבדיחה הידועה על צפת, שאתם יודעים שצפת הוא ניצלה בזכות, אני משערת שרובכם מכירים את זה, בסרום המעשה והנס. המעשה הוא תפילתם של בחורי הישיבה, והנס זה זה שהפלמ"ח הגיע בזמן, אז זה כמובן מתכתב גם עם אמירה ידועה זו. וכמובן, הידוע ביותר הוא השיר הזה של חיים חפר, רבותיי ההיסטוריה חוזרת, הוא מסיימת, הסבתא לנכד ויושבת כפופה למעולו, כן הכושי יכול ללכת, כי הכושי עשה את שלו. זאת אומרת, התפיסה שהפירוק של הפלמ"ח, מתוך הפלמ"ח ניצח את המלחמה, עכשיו הפלמ"ח עשה את שלו, אז אפשר לפרק אותו. עכשיו, אל הנימוק הראשון שדיברתי עליו של בן גוריון, שלא יכול להיות צבא בתוך צבא, ואיך זה קורה, אז עכשיו רגע צריך להבין מה עוד הקושי של בן גוריון עם הפלמ"ח, ובאמת קושי אחד הוא שהפלמ"ח משמש בתעמולת בחירות למפ"ם. הפלמ"ח נתפס כמזוהה עם מפ"ם, בעיקר מפ"ם תופסת את הפלמ"ח כמזוהה איתה, אם כי באמת רוב חברי הפלמ"ח הם ממפ"ם, ומפ"ם משתמשת בזה, פה זה מתוך תעמולת בחירות לבחירות הראשונות, אבל למעשה לאורך כל שנות ה-50 וגם אחר כך, שאלת הפלמ"ח עולה כחלק משאלה בתעמולת הבחירות, ולזה צריך להוסיף באמת, עוד אירוע ידוע למדי, כנס הפלמ"ח באוקטובר 1949, שבו בעצם בן גוריון מורה לא לאפשר למפקדים להשתתף בכנס הזה, אבל חלק מהמפקדים בכל זאת נוסעים, וכאן אחד הכאבים של מפקדי הפלמ"ח עוד אחרי הפירוק הפלמ"ח, וזה האמירה הזו, המעשה גרוע יותר מאלטלנה. אני רק אקרא, זה מתוך היומן של בן גוריון, בהתייחסות לכנס הפלמ"ח, הוא אומר, מי שמפקד בצבא לא יכול ללכת לכנס הפלמ"ח, היו מי שהפר את הפקודה הזאת, עשה דבר שהוא חמור מאלטלנה, אני אמשיך את הדבר, כי אם כי סודר ביתר כישרון והבנה תכסיסית, זה הוא אומר בניגוד לאלטלנה. הייתה מטרה בולטת וברורה, לחזק ארגון צבאי בלתי תלוי בצבא, ולהרגיל בחוריהם לבקר פקודות המפלגה על פקודות הצבא, ולהוכיח למדינה שאין לעשות כלום נגד זה. וזו, זה, עכשיו, כאן דרך הדבר הזה שהוא אירוע חשוב, ולכן ידוע יחסית וחשוב, ולכן הבאתי אותו, זה בן גוריון, מה בן גוריון, החשש של בן גוריון, לפחות הדרך שבה הוא מבטא את זה, הטענה של בן גוריון הוא, יש פה ניסיון לעשות צבא בתוך צבא, שאנשים ששומעים יותר למפלגה מאשר למדינה, ובבוא היום, אם יקרה משהו, בעצם למפ"ם יש צבא בתוך הצבא. מה שהייתה הטענה של חברי מפ"ם כנגד הדבר הזה, הוא בכלל זה חברי הפלמ"ח, והיא שבן גוריון משתמש בדבר הזה באופן פוליטי, הוא מנסה להחליש את מפ"ם באמצעות החלשת הפלמ"ח, ובעיקר שהוא
כפוי טובה לפלמ"ח על מה שהוא עשה בצבא. עכשיו, בן גוריון פה הולך בין הטיפות. למה הוא הולך בין הטיפות? מפני שחשוב לו עיצובה של עיצוב זיכרון המלחמה, ובתוך עיצוב זיכרון המלחמה חשוב לו מאוד מקומו של הפלמ"ח. אני אתן רק דוגמה אחת, זה מתוך הסרת התו"ל מצוות הזיכרון לגיבורי הראל. מי שלא רואה, מדובר ב-4 באפריל 1951, והוא אומר דברים מאוד יפים על הפלמ"ח. המערכה הגורלית על ירושלים החלה, לא, סליחה, פספסתי פה, לא החלה על ידי צבא הגנה לישראל, ולא בכוחה של מדינת ישראל. קדמה פעולת ההגנה וקדמה גבורת הראל פלמ"ח, זמן רב לפני היכון צבא הגנה לישראל, לפני קום המדינה. זאת אומרת, הוא חשוב לו, הוא ברור לו שזיכרון הפלמ"ח הוא חשוב בתוך ההקשר של זיכרון המלחמה, אבל הבעיה היא שהעיצוב הזיכרון הזה מוחק עניינים אחרים ומייצר סוג של צבא בתוך צבא. אני חושבת שאפשר לראות את זה בצורה מאוד מאוד יפה, בהתכתבות בין בן גוריון לבין אדם שאני לא יודעת, אולי חלקכם מכירים אותו, כי הוא לימים הפך להיות פרופסור שעוסק בקהילות, חי בארצות הברית, עמיתי עציוני. אבל עמיתי עציוני, לפני שהוא היה חוקר ידוע, היה לוחם פלמ"ח. וכלוחם פלמ"ח הוא שלח לבן גוריון את ספרו שיצא בנובמבר 52', ובפרוץ הפורצים. ולספר הוא מצרף את המכתב הזה, אני לא אקרא את כל המכתב, אני רק אומר, רק אני אגיד, מטרת המכתב שבן גוריון יכתוב הקדמה למהדורה מיוחדת של הספר, שמהדורה מנוקדת שתהיה מיועדת לעולים בעיקר, אבל ביחד עם זה הוא מבקש את הבקשה הזאת, אבל הוא גם אומר את האמירה הזאת. חבריי אנשי הפלמ"ח, ואני, לא זכינו עדיין לקבל הסבר מקיף מן המקור המוסמך על אותה הפרשה של פירוק מטה הפלמ"ח ויחידותיו. נשארנו איפה מעונים בהסברה הסתה של צד אחד שדבריו אינם נאמנים עלינו, אולם הם הדברים היחידים ששמענו עד כה בפרשה. זה נותן אולי קצת זווית אחרת לסיפור הזה של פירוק הפלמ"ח, אבל הוא אומר, אתה לא הסברת לנו. דרך במכתב התשובה של בן גוריון, הוא בעצם מסביר את הבעיה שלו עם הפלמ"ח ועם זיכרון הפלמ"ח. אז רק אם אתם יכולים לראות מצד ימין, זה הספר של עמיתי עציוני, מימין זה הספר מתוך הספרייה של בן גוריון. ביקשתי מחבריי בבית בן גוריון לצלם את הספר, והם חברותיי בעיקר, והם צילמו את הספר הזה, וכאן יש את המהדורה היותר צבעונית שלו. ובן גוריון אחד הדברים הראשונים שהוא קודם כל מודה, כאן אני את החלק הזה הבאתי רק בתור איזה, מה בן גוריון אומר על היסטוריוני. אני מודה לך על ששלחת לי את ספריך בפרוץ הפרוצים, ואני מודה לך עוד יותר על שכתבת הספר. אינן מייחס ערך רב להיסטוריונים הכותבים על יסוד תעודות ומחקרים, שרובם אינם אלא אירועי ליבם. ההיסטוריה האמיתית, היא זאת שאדם כותב חוויותיו הוא, אם האיש הוא איש אמת. כי רק זה אולי יודע האיש, מה שעבר עליו, מה שחשב והרגיש הוא עצמו. שימו לב מה הוא אומר עלינו, על היסטוריונים, שכל עבודותינו פלסטר, אבל בסדר, במקומות אחרים הוא אומר דברים אחרים. אבל מיד אחרי זה הוא אומר לעמיתי, תודה רבה על הספר, הוא אומר פה כבר, והוא אומר, אני שם אותו במדף, יש לי מדף ליד שולחן העבודה שלי, שבו יש ספרים של לוחמים, וביקשתי גם לצלם את המדף הזה, אתם רואים ממש, זה המדף לצד שולחן עבודתו של בן גוריון, בבית בן גוריון בתל אביב, אתם רואים פה שני מדפים, זה בעצם 2.5 מדפים, שכולם ספרים שקשורים למלחמת העצמאות, רובם דברים שלוחמים כתבו, או ספרי, הרבה מאוד מהם, המדף העליון אתם יכולים לראות הוא ספרי זיכרון בעיקר, והמדף התחתון יש בו ספרים שלוחמים ואחרים כתבו על המערכה. אני משערת שחלקכם מכירים פה את יומה של גזר, ויש את הנגב במערכה, ועוד ספרים ש... אני מפריעה לך רגע אחד. בוודאי. בצ'אט יש לכם כבר את המשוב להרצאות הבוקר. אני חוזרת, יש בצ'אט את המשוב להרצאות הבוקר.
אנא, אל תכתבו דברים נוספים בצ'אט, כדי שזה לא ילך לאיבוד. סליחה על ההפרעה, אנחנו ממשיכים. תודה רבה, אורנה. ואני שוב אומרת, אם יש שם שאלות בצ'אט שהן שאלות עברה לאמצע הזה, אז אני אשמח לשמוע אותן, ואני פשוט אגיב תוך כדי, אני לא יכולה לקרוא בגלל המצב תצוגה. אין שאלות, יש כל מיני הערות, אבל... אז אם תהיה שאלה שהיא שאלת עברה, אני אשמח לענות עליהן. אז אני רק, מה שאמרתי לפני שאורנה ביקשה מכם לכתוב את המשוב, הוא שאני משערת שחלקכם מכירים את הספרים, ואם לא, זה ספרים מצוינים להוציא מהם מקורות לשאלות מקורות, מצוינים. הם בדרך כלל גם כתובים יחסית ברור לספרים מהתקופה הזאת, וחלקם יש גם ציורים וקריקטורות שווה מאוד להשתמש בהם. סתם אני אומרת את זה במאמר מוסגר, יש את זה ברוב הספריות המקומיות הספרים האלה, וזה הדבר הראשון הוא כותב לו, אבל אחרי זה הוא מסביר לו, בעצם הוא משתמש בזה כדי להסביר מה הבעיה שלו עם הפלמח. החלק הזה הוא פחות חשוב, הוא רק אומר, עניתי על הסיפור של מטה הפלמח, כבר עניתי בשיחה עם מפקדי פלמח בינן, ובאיגרת לחבר פלמח שקראתי ממנה בראשית הדברים, זה היה פחות חשוב. יותר חשוב הוא מסביר מה הבעיה שלו עם הפלמח, ואולי זה גם מסביר על העניין של זיכרון הפלמח. אז הוא אומר, בעמוד 193, אתה בספרה, סליחה, כתב מסתפר על גוף אחד שנתארגן, ואף ניתן לו שם צבא הגנה לישראל, בישראל. ואתה כותב בתימהון ובצער, זה עתיד היה לרשת אותנו בחיינו. ואחר כך תיאורים על הגוף הזה, שהוא כל כך ברור מדבריך, היה סנוע עליך ועל חבריך. אתה אולי לא מבין אותי, ואם תקרא עוד פעם את הדברים שאמרת באותו עמוד, וזה שאחריך על צהל, יראו בעיניך כדברי פלמחה היא טוב. אך אולי תתעמק קצת יותר במה שכתבת, ותבין איזה יחס נפסד בך לצהל. זאת אומרת, כאן אתם רואים בצהל משהו שהוא נפרד ביניכם, אבל לא רק שהוא נפרד, הוא אמור לרשת אתכם, והוא דבר נפסד, הוא דבר גרוע, והוא ממשיך את זה אף ואומר, אם תעיין בדבריך בעמוד 166, יחסך לשבועת חייל בצהל, סליחה, גלעד, עד מתי יש לי? אני קצת איבדתי את ה... עד 10:45. אוקיי, תודה. סליחה, יחסך לשבועת החייל בצהל אחרי הקמת המדינה, הצבא שזכה לו העם היהודי לאחר אלפי שנה, אומרים שאנשי פלמח מגויסים חדשים יישבו ללא הבדל שומו שמיים, ויקבלו אותן זכויות, אומרים. הטענה של בן גוריון כלפי חברי הפלמח, אתם דורש, נכון, יש לכם, מגיע לכם הרבה מאוד, אבל אתם מבקשים זכויות יתר על בסיס הדבר הזה. זאת אומרת, הקושי שלו עם הפלמח שמוציא את עצמו מן הכלל, ובעצם אנשי הפלמח אומרים, אנחנו לא אנשי צבא רגילים, אנחנו לא נשבע את השבועה רגילה, מגיעות לנו זכויות נוספות. זאת הבעיה בעצם של בן גוריון. אני אמשיך ואומר רק שבאופן מעניין, אמיתי כותב לבן גוריון מכתב חזרה ואומר לו, זה הדברים, מעניינים הדברים שאני, אתה יודע מה, אתה צודק, זה מעניין, אני צריך לחשוב על זה שוב. אני לא בדקתי אם הוא שינה את זה, את הדברים במעדורה הנוספת של הספר הזה, אבל ההתכתבות עצמה היא התכתבות מעניינת. בדרך ההתכתבות הזאת אפשר באמת להבין מה הבעיה של בן גוריון. עכשיו, המאבק בין הפלמח, אני עוד לא הסברתי למה אני חושבת לא אמרתי את זה, אבל אני חושבת שבתוך המאבק הזה אני די בטוחה שהפלמח ניצח, אני תכף אראה את זה, אבל אחד השיאים במאבק על זה, על הזיכרון, הוא בהוצאתם של שני ספרים, ששניהם יצאו במהלך שנות ה-50, את אחד מהם, אפרת הזכירה, הוא ספר הפלמח, שפה יש את הצילום שלו, אתם יכולים לראות כמה, זה 800 עמודים, אני גם מראה עוד, תראו, זה ספר כבד ורב רושם, הוא ספר מעניין מאוד, אני משערת שרבים מכם מכירים אותו, אחד הדברים שמעניינים בו זה שזה באמת דברי חברים, במובן הזה שזה חברי פלמח מספרים, בספר הזה יש סוגים שונים של קטעים, יש שירים, יש סיפורים, יש זיכרונות מכל מיני סוגים, וזה מנסה לסכם את ההיסטוריה של הפלמח כולו, מ-41 ועד פירוקו של הפלמח, והמבוא, מי שכותב את המבוא של הספר, מי שהוא העורך זרובבל גלעד, אבל יש גם מבוא נוסף של אורי ברנר,
הספר הזה נשלח לבן גוריון, מי ששולח לו אותו זה אלון, ובן גוריון צריך להגיד קשה לו מאוד עם הספר הזה, אבל תראו איך הוא מגיב, זה מעניין. הוא אומר, קיבלתי מידיך היום את ספר הפלמ"ח, ותודתי נתונה לך על פרסום הספר, על משלוחו אליי, ועל ההתכתבות הידידות, הכתובת הידידותית שהוספת בכתב ידך, את זה לא צילמתי, אולי היה כדאי. אני שותף לחרדה ולתקווה, ואני שמח שיש חרדה ותקווה בלבך כאשר קיוויתי. החרדה והתקווה היא כמובן על איך בן גוריון יגיב לספר. וכאן הספר בידע כבר שבועיים, לא קראתי הכל, אתם יכולים לראות בשבועיים אי אפשר לקרוא את הכל, גם אם זה כל מה שעושים, ולא רק משמשים כראש ממשלה באותה התקופה. אך עיינתי בו קצת, ואני שמח וגאה על כך שמפעלי הגבורה של פלמ"ח מצאו תיקונם בכתב. זאת אומרת, קודם כל הוא אומר, עצם זה שמעלים את זה על כתב זה דבר חשוב, אני מזכירה לך, מדובר פה מאבק הזיכרון, הוא אומר, עצם זה שיש זיכרון של הפלמ"ח הוא דבר מאוד מאוד חשוב, הייתי שמח וגאה הרבה יותר אילו הספר עשה רק זאת, ולצערי עשה גם משהו אחר, גם ביחד וגם בחמחה, סליחה, אני מצטער עליו צער רב, אך מכיוון שקבעתי לעצמי חוק לא יעבור, לא להתווכח עם חברים לנשק, אעבור בשתיקה על הדברים הפוגמים והפוגעים בספר יקר זה. זאת אומרת, בגלל אומר, אני לא אבקר את הספר הזה בפומבי, אבל שימו לב שהוא אומר לאלון שלחם במלחמה, חבר לנשק, אוקיי? עם חברים לנשק, אתם רואים שהוא כותב פה. זאת אומרת, אני משערת איך אלון וחבריו תפסו את זה. אתה, שר הביטחון, אתה לא לחמת, אתה לא חבר לנשק שלנו, אתה מפקד שלנו, אבל הוא מוסיף ואומר, וזה גם נכון, אם לפני פעם מספר את הדברים כהווייתם, או לפחות כפי שהם ידועים ונראים לי. ואני לא אתייחס, כמובן שבן גוריון נפנה בסופו של דבר ומספר את הדברים, אני אתייחס רק למקום אחד בו הוא מספר את הדברים, וזה הספר הזה, תולדות מלחמת הקוממיות, שיצא בשנת 1959, ובתוך הספר הזה, שהוא הגרסה הרשמית של מדינת ישראל למלחמת העצמאות, יש סיפור מעניין היסטוריוגרפי על הספר הזה, אני לא אכנס אליו כאן, בהוצאת מערכות, בעצם יש 70 עמודים של הקדמה של דוד בן גוריון, ראש הממשלה ושר הביטחון. הקדמה היה מאוד מאוד מפורטת, ובכלל זה התייחסות לפלמ"ח. הוצאת הספר הזה הביאה לפולמוס אדיר, שחלקו היה בעיתונות, וחלקו היה ממש על בימת הכנסת, כאשר חברי מפתם ואחדות העבודה, בתקופה הזאת הם כבר היו שתי מפלגות שונות, טענו שהפלמ"ח לא מוצג לא בצורה נכונה, וגם לא בצורה מספקת בתוך הספר הזה, ובעיקר הכעס יצא על המבוא של בן גוריון. צריך להגיד שבן גוריון מתייחס במבוא לפלמ"ח, אבל הטענה היא שהוא לא, והוא אפילו כותב, היחודה המאומנת ביותר בהגנה בתקופה שלפני המדינה הייתה החטיבה, פלמ"ח. ואחרי זה הוא מתאר מה יש בפלמ"ח, אבל הפולמוס, זאת אומרת, האנשים שתפסו את כמגיני הפלמ"ח, לאו דווקא חברי הפלמ"ח, אלא יותר פוליטיקאים של מפ"ם, טענו כנגד הספר הזה שהוא מצמצם מאוד את מקומו של הפלמ"ח בתוך האמירה. למה הבאתי, כאן הבאתי את הספר עצמו, מדוע? אני חושבת שזו הדוגמה הטובה ביותר להראות, שמי שניצח במערכה הזאת היה הפלמ"ח ולא בן גוריון. זה שבהוצאות החדשות של תולדות מלחמת הקוממיות, הדמות שמוצגת על הקריכה של הספר, היא דמות שמזוהה באופן מובהק עם פלמחניק. אני חושבת שגם אם, היום, אם כשאנחנו מדברים, גם היום כשאנחנו הולכים על מלחמת העצמאות, נכון, יש את האצל והמאבק מול האצל והלכי, אבל היא מזוהה הרבה יותר עם הפלמח, משהיא מזוהה עם בן גוריון. ובמובן זה צריך להגיד, בן גוריון הוא הממלכה, הוא שר הביטחון, הוא ראש הממשלה, ובתוך שכזה, ההתנהלות שלו מול הדבר הזה צריכה להיות הרבה יותר עדינה, הרבה יותר מורכבת. מצד שני, הוא נמצא במאבק פוליטי, והטענה שלו היא שמפ"ם לוקחת בעלות
על הפלמ"ח, אני אתן לכם רק דוגמה אחת, זה פשוט הבאתי את זה, כי זה נורא מעניין. אופירה ארז, שיש שם, אני לא הצלחתי לברר, אבל ככל הנראה מדובר על מי שנישאה לימים ליצחק נבון, והפכה לאופירה נבון, אני לא בטוחה, לא הצלחתי למצוא את זה עד הסוף, אבל היא, מה שמעניין זה שהיא כותבת מכתב לראש הממשלה ב-1955, שר הביטחון אז, אבל זה לא משנה, הוא לא היה ראש ממשלה, לתקופה קצרה, ושואלת אותו למי כדאי להצביע. זה מעניין לכתוב מכתב לשר הביטחון ולשאול למי כדאי להצביע, מעניין לעשות את זה היום. והוא כותב לה באמת בהתחלה, אני לא מבין למה את כותבת לי, את לא חושבת שאני אובייקטיבי בעניין הזה, אבל הוא כותב לה סיבות למה נכון להצביע למפאי ולא למפם, ומתוך זה הוא כותב גם את הדבר הזה. האשמה השנייה שלי על מפם, שאני מאשים מפלגה זו, היא במונופוליזציה של הפלמ"ח. יש ביניהם הרבה חברים ומפקדים חשובים של הפלמ"ח, ואני מוכיר אותם לא פחות ממישהו אחר. אבל בפלמ"ח היו מאות חברינו. הוא הוקם ביוזמת אליהו גולוב, ומשקים כעין חרוד, אפיקים, כפר גלעדי, איילת השחר, שימשו לו בסיסים, עוד, מה שהוא לא כותב פה, עוד טרם הפילוג, וההתפארות של הקיבוץ המאוחד המפולג שהפלמ"ח הוא שלו, אין לה שחר. אוקיי. עכשיו, אבל בכל זאת אני אומרת, אז איך בן גוריון התמודד עם זה? אמרתי, בן גוריון יש דילמה. הדילמה שלו שהוא אומר, חשוב לו לזכור את הפלמ"ח כחלק מלחמת העצמאות. מצד שני, יש פה איזה שימוש פוליטי בפלמ"ח. אני אחזור למה שכבר הראיתי לכם, לדבריו של ראש הממשלה באנדרטה, בחנוכת האנדרטה של חטיבת הראל. אז הוא קודם כל אמרתי, הוא אומר, הפלמ"ח, פלמ"ח הראל, זמן רב לפני קון הצבא, לישראל, הוא אחראי על הדרך לירושלים, הוא אפילו כותב, אלמלא ידעו בחורי פלמ"ח בגבורתם הצנועה והפשוטה לשמור על הדרך לירושלים, לא היינו יכולים להתכנס היום פה או במקום אחר בארץ, והשתעתי על הגבורה הטבעית, הצנועה והפשוטה של נערינו ונערותינו, מלווה שיירות ופורצי המצור, כאילו לא הייתה סכנה, כאילו היה טיול. עכשיו, למה הבאתי את הדברים האלה? מפני שכך זאת הדרך שבה בן גוריון בעצם מתמודד עם הבעיה שלו עם הפלמ"ח. מצד אחד הפלמ"ח הוא בעל חשוב, מצד שני הוא, מאחורי הפלמ"ח הם צנועים, פשוטים, טבעיים, זאת אומרת, הוא מנסה לפרק מהפלמ"ח את האלמנט הפוליטי שלו. הוא מדבר על הפלמ"חניקים, ושימו לב, היה חשוב לי להביא גם על הפלמ"חניקיות, נערינו ונערותינו, זה מתוך הטקסט של בן גוריון. הוא אומר, אלה האנשים הם אנשים פשוטים, טבעיים, הגבורה שלהם, והוא מנסה לפרק מהם את האלמנט הפוליטי. אני צריכה לסיים, אני לא אקרא פה את הדבר, אבל מצאתי משהו נורא מעניין. בשנת 1973 יש כנס על מלחמת העצמאות, והטענה כאן במעריבי שלא מזכירים את בן גוריון בכלל. יש כנס שלם, ובן גוריון לא מוזכר, והיה על זה ביקורת בעיתונות, אין לי זמן, אז אני לא אכנס לזה כרגע, רק הייתכן שביום יום כזה יעדר אדריכל, המדינה הוא מצביך על יותר, זה כמובן, תשימו לב, המאבק הזה ממשיך, הוא ממשיך, עוד ב-73 יש מאבק על הדבר הזה, אבל אני אסיים שוב בדבר הזה, באמת, בסופו של דבר, כשמסתכלים אחורה, אנחנו מסתכלים ונראה לנו שבן גוריון לתלמידים שלכם בוודאי נראה שבן גוריון והפלמ"ח זה בעצם באותו צעד, ומה העניין בכלל? ובכל זאת המאבקים האלה על תיצוב הזיכרון יכולים ללמד אותנו הרבה גם על המלחמה עצמה, אבל לא פחות מכך על המשמעות של המלחמה בפוליטיקה בשנות ה-50, ה-60 ואפילו ה-70, ה-80 וה-90. תודה רבה.